פרק ט"ז. ויהי דבר אדוני אל יהו בן חנני על בעשה לאמור, יען אשר הרימותיך מן העפר, ואתנך נגיד על עמי ישראל, ותלך בדרך ירבעם, ותחתי את עמי ישראל להכעיסני בחטאתם. הנני מבעיר אחרי בעשה ואחרי ביתו, ונתתי את ביתך כבית ירבעם בן נבט. המת לבעשה בעיר יאכלו הכלבים, והמת לו בשדה יאכלו עוף השמים. ויתר דברי בעשה ואשר עשה וגבורתו, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. וישכב בעשה עם אבותיו, ויקבר בתרצה, וימלוך אלה בנו תחתיו. וגם ביד יהו בן חנני הנביא דבר אדוני היה אל בעשה ואל ביתו, ועל כל הרעה אשר עשה בעיני אדוני להכעיסו במעשה ידיו, להיות כבית ירבעם, ועל אשר היכה אותו. בשנת 26 שנה לאסא מלך יהודה מלך אלה בן בעשה על ישראל בתרצה שנתיים. ויקשור עליו עבדו זמרי שר מחצית הרכב, והוא בתרצה שותה שיכור בית ארצה אשר על הבית בתרצה. ויבוא זמרי ויכהו וימיתהו בשנת 27 לאסא מלך יהודה, וימלוך תחתיו. ויהי ומולכו כשבתו על כסאו, היכה את כל בית בעשה, לא השאיר לו משתין בקיר, וגואליו ורעהו. וישמד זמרי את כל בית בעשה, כי דבר אדוני אשר דיבר אל בעשה ביד יהו הנביא. אל כל חטות בעשה וחטות אלה בנו אשר חטאו ואשר החטיאו את ישראל להכעיס את אדוני אלוהי ישראל בהבליהם. ויתר דברי אלה וכל אשר עשה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. בשנת 27 שנה לאסא מלך יהודה מלך זמרי שבעת ימים בתרצה, והעם חונים על גיבטון אשר לפלשתים. וישמע העם החונים לאמור, קשר זמרי וגם היכה את המלך. וימליכו כל ישראל את עמרי שר צבא על ישראל ביום ההוא במחנה. ויעלה עמרי וכל ישראל עמו מגיבטון, ויצורו על תרצה. ויהי כראות זמרי כי נלכדה העיר, ויבוא אל ארמון בית המלך, וישרוף עליו את בית מלך באש וימות. על חטאותיו אשר חטא, לעשות הרע בעיני אדוני, ללכת בדרך ירבעם, ובחטאתו אשר עשה להחטיא את ישראל. ויתר דברי זמרי וקשרו אשר קשר, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. אז יחלק העם ישראל לחצי. חצי העם היה אחרי תבני בן גינת להמליכו, והחצי אחרי עמרי. ויחזק העם אשר אחרי עמרי את העם אשר אחרי תבני בן גינת, וימות תבני וימלוך עמרי.
בשנת 31 שנה לאסא מלך יהודה, מלך עומרי על ישראל 12 שנה, בתרצה מלך 6 שנים. וייקן את ההר שומרון מאת שמר בחיקריים כסף, וייבן את ההר ויקרא את שם העיר אשר בנה על שם שמר אדוני ההר שומרון. ויעשה עומרי הרע בעיני אדוני, וירע מכל אשר לפניו. וילך בכל דרך ירבעם בן נבט ובחטאתו אשר החטא את ישראל, להכעיס את אדוני אלוהי ישראל בהבליהם. ויתר דברי עומרי אשר עשה וגבורתו אשר עשה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. וישכב עומרי עם אבותיו, ויקבר בשומרון, וימלוך אחאב בנו תחתיו. ואחאב בן עומרי מלך על ישראל בשנת 38 שנה לאסא מלך יהודה, וימלוך אחאב בן עומרי על ישראל בשומרון 22 שנה. ויעש אחאב בן עומרי הרע בעיני אדוני מכל אשר לפניו. ויהי הנקל לכתו בחטות ירבעם בן נבד, ויקח אישה את איזבל בת את בעל מלך צידונים, וילך ויעבוד את הבעל וישתחו לו, ויקם מזבח לבעל בית הבעל אשר בנה בשומרון. ויעש אחאב את האשרה, ויוסף אחאב לעשות להכעיס את אדוני אלוהי ישראל מכל מלכי ישראל אשר היו לפניו. בימיו בנה חיאל בית האלי את יריחו, באבירם בכורו יסדה, ובסגוב צעירו הציב דלתיה, כדבר אדוני אשר דיבר ביד יהושע בן נון.